שלום לכולם, ברוכים הבאים. שיעור מספר 2, קורס אנגלית, דקדוק מתקדמים. היום אני רוצה לדבר על אחד הזמנים המאתגרים ביותר להבנה לדוברי עברית. כמובן, present perfect simple. למה כל כך קשה לנו להבין את הזמן הזה? כי בעברית אין אותה. פשוט אין אותה ואין אפילו משהו שדומה לה. מה זה present perfect? לפי התרגום, present, הווה, perfect, מושלם או הושלם. כלומר, איזשהו הווה הושלם. מה זה יכול להיות הווה הושלם? הווה מושלם. בואו נחזור שנייה לעקרונות של אנגלית. אוקיי? בעברית יש לנו הווה עבר עתיד. כמו שאמרתי, ממש בתחילת הקורס המתחילים, באנגלית אנחנו נותנים רובדים אחרים, עומק. לשפה. יש לנו אופציה לתת זוויות שונות, גוונים לזמן, מה קורה בו זמנית, מה קורה לאורך תקופה כזאת או אחרת, מה הושלם, מה לא הושלם. אז בואו באמת נצייר את ציר הזמן, שיהיה לנו הרבה יותר קל להבין מה זה בכלל present perfect. הנה ציר הזמן, נכון לעכשיו, אני כאן, זה ה-now, אוקיי? זה איזשהו נקודת זמן בעבר, past. Present perfect הוא מתייחס לאיזשהו פעולה שקרתה בתקופה מסוימת, בין נקודת זמן מסוימת בעבר לבין עכשיו. אז היא מתייחסת יותר לפעולה שנעשתה או לא נעשתה, והיא פחות מתייחסת למתי זה קרה. Present perfect הוא result oriented. מה הכוונה שלי result oriented? מעניין אותי אם משהו נעשה או לא נעשה. לדוגמה, ותמיד יותר קל לנו להבין לדוגמאות. אוקיי? Okay? I have seen this movie. I've seen this movie, let's watch another one. אוקיי? Okay? אני ראיתי את הסרט הזה. בוא נראה סרט אחר. מה הכוונה? למה אני לא אומרת את זה בעבר פשוט? I saw this movie. אם אני אגיד I saw this movie, אני מתייחסת לאיזשהו זמן ספציפי, לפי ההגדרה של past simple. Past simple עונה לי לשאלה מתי. אז אם אני אומרת דבר כזה I saw this movie, אני צריכה לציין מתי. I saw this movie yesterday, I saw this movie last week, I saw this movie last summer, וכו' וכו' וכו'. תזכרו, בקורס המתחילים ציינתי שבפאסט סימפל תמיד אני יכולה לשאול את השאלה when. חזור לתחילה, זה היה לצורך השוואה, כי זה דבר מאוד חשוב להבין present perfect, אני צריכה להבין מה זה past simple. אז בפרזנט פרפקט שאמרתי I have seen this movie, מה שמעניין אותי זה התוצאה. ראית את זה או לא ראית את זה? מתי ראית את זה? פחות רלוונטי לי. מתי שהוא בין הזמן בעבר שדיברתי איתך פעם אחרונה, לבין עכשיו, את ראית את הסרט הזה, אוקיי? לא רוצה לראות את הסרט הזה. אני אתן לכם דוגמה אחרת. I've lost my keys. מתי שהוא אתמול בין 8 בערב שנעלתי את הבית, אוקיי? Whatever, לבין עכשיו ב-8 בבוקר, שאני רוצה לפתוח את האופניים, לא יודעת מה, את הבית, את האוטו, איבדתי את המפתחות. אז בין הזמן שראיתי את המפתחות פעם האחרונה, לבין עכשיו קרה איזושהי פעולה. לא מעניין אותי מתי. אתם יודעים לסוף דעתי, נכון? לא מעניין אותי אם זה קרה ב-8:45 בערב או ב-5 בבוקר. מה שמעניין אותי שנכון לרגע הזה, עכשיו, אין לי מפתחות. אוקיי? Okay? I have lost my keys. עוד דוגמה. אתם פוגשים חברה, פתאום אתם רואים שהיא הסתפרה, שהיא שינתה צבע, עשתה משהו בשיער. וואו, wow, you've got a haircut. אוקיי? Okay? You've got a haircut. הסתפרת. מתי הסתפרת פחות רלוונטי מבחינתי? היא הסתפרה מתישהו בין הזמן שפגשתי אותה פעם האחרונה, שאולי זה היה לפני יומיים, או לפני חודש, או לפני שנה, לבין עכשיו, ממש הרגע הזה שאני פגשת אותה. אז איזשהו משהו קרה בתקופה הזאת, ומה שמעניין אותי אישית, זה הריזולט, זה התוצאה. אוקיי? לא המתי הפעולה הזה קרתה, זה הפאסט סימפל. התוצאה של איזשהו פעולה מעבר,
זה ה-present perfect. זה ההווה הושלם. זה האיזשהו פעולה שהובילה אותי לאיזשהו תוצאה ברגע הזה, עכשיו. יאללה, מעולה. עכשיו בואו נתקדם קצת לחוק עצמו. איך אני בונה את זה, נכון? אתם כבר יודעים את זה מעולה, שבכל זמן אני צריכה, מה? אני צריכה פועל עזר, שכמובן מסביר לי, מסמן לי באיזה זמן אני נמצאת, עוזר לי להבין. אז בשלושת הזמנים הפשוטים היה לנו am, is ו-are, ו-was ו-were, ו-does ו-do, נכון? אתם זוכרים? אז בפרפקטים נכנס לי ה-have, I, you, we ו-they have, והי, שי ואית, has. ונכנס גורם חדש שקוראים לו V3. הצורתו השלישית של הפועל בשפה המקצועית קוראים לו past participle. ה-V3, אם זה פועל רגיל, כמו נגיד decide זה פועל רגיל, אז ה-V2 שלו בעבר זה יהיה decided. אז אם זה פועל רגיל, אז ה-V2 שלי שווה V3. זה נשמע קצת כמו נוסחה מתמטית, אבל זה לא, זה פשוט החוק. אז אני אומרת, I remembered, I decided, ואני אומרת אותו דבר גם בפרפקט. I have remembered and I have decided, אוקיי? אין לי בעיה עם זה. זה לא העניין של הבלבול. מתי קורה את הבלבול? ברשימה של הפעלים היוצא דופן. V1 הרי... זה הפועל בהווה, V2 זה הפועל בעבר, ו-V3 זה ה-perfectים, ועוד קצת, אוקיי? אז כרגע ב-perfect. Lose, lost, lost. Speak, spoke, spoken. Eat, ate, eaten, אוקיי? כל הפעלים האלה, שאני הרבה פעמים הייתי קוראת לזה, ואז בזמנו שהייתי מלמדת במסגרות כאלה בחרות של הכנה לבגרויות, ש... תלמדו את זה כמו לוח הכפל. הייתי עושה בחנים, אין, זה כמו לוח הכפל. אתה חייב לדעת את זה הלוך וחזור, בעיקר בזמנים המתקדמים, בפרפקטים וכולי וכולי, בפאסיבס, בקונדישיונלס, שבעצם אנחנו לומדים במסגרת הזאת של האנגלית המתקדמת, כי בלי זה אני לא מבינה מה מדברים איתי. אז כל מי שצריך לרענן טיפה את הזיכרון, בבקשה תיקשו לחלק האחרון של ה-PDF, של החלק האחרון של הפעלים היוצא דופן, the verb forms, אוקיי? כל הצורות עם תרגומים. ריכזתי שם את ה... אני חושבת 80 ומשהו הנפוצים ביותר, 70 ומשהו, 80 ומשהו, הם גם מסודרים לפי משפחות. כמו teach, taught, taught, fight, fought, fought, bring, brought, brought, אוקיי, הם יותר קלים לזיכרון, וכן ללמוד אותם בעל פה. אין מנוס מזה. בעניין של הפעלים יוצא דופן, פשוט אין לי איך לברוח מזה, צריך לדעת את זה בעל פה. אז בואו נחזור שנייה לעיקרונות של ה-present perfect, כי עם ה-present perfect בעצם אנחנו פותחים את הסדרה של הזמנים המתקדמים היותר עמוקים, שהם... לפעמים מאתגרים, אבל עם הבנה פשוטה, זה מאוד קל להבין אותם. אני מקווה שזה הגיוני מה שאמרתי. עם הבנה פשוטה, מאוד קל להבין אותם. בסדר. שימוש. כפי שהזכרתי בתחילת ההסבר. פעולה שהתחילה בעבר, ויש לה תוצאה ישירה לעכשיו. כמו, I have lost my keys. אוקיי? פעולה שהתחילה בעבר ועדיין מתמשכת, נכון? מקשר אותי לאיזשהו תוצאה לעכשיו. מה הכוונה? I have lived here for 6 years. אני גרה פה, ואת זה כן הייתי מתרגמת, להווה בעברית. אני גרה פה 6 שנים. משהו שהתחיל לפני 6 שנים... ממשיך, ואני ממשיכה לגור פה, נכון? לעכשיו אני גרה פה. So I have lived here for 6 years, אוקיי? אז בעצם יש לי פה שתי גוונים, שאחד מהם זה שפעולה, זה קרתה בעבר ויש לה תוצאה לעכשיו, כמו I have lost my keys, ופעולה שקרתה וקורית, ועדיין ממשיכה לקרוא, זה גם הווה ושלם, אוקיי? I have lived here for 6 years. מילות יחס, כפי שהתייחסתי לזה גם בקורס המתחילים, מילות יחס הם הקביים שלי,
הם הקביים שלי, בזכותם ובעזרתם אני תמיד יכולה להבין כמעט 100% איזה זמן נכון לי להשתמש. מי שעדיין לא הסתכל, לא רענן את המחשבה ואת הזיכרון שלו מה זה המילות יחס של הזמנים הפשוטים, מוזמן בבקשה לגשת, רק לטובה. בואו נתייחס קצת למילות יחס של הזמנים המתכתבים, ולצורך העניין לפרזנט פרפקט. מילות יחס של already, כבר, just, כבר, yet, עדיין לא, recently, lately, כל המילות יחס האלה שמדברים איתי על הרגע, עוד לא, עוד עדיין לא, כבר, לאחרונה, אוקיי? מילות יחס שאין להם זמן מדויק, אלא מדברים על איזושהי פעולה שקרתה או לא קרתה, נכון? I have already seen this movie, to bring you back to the first example I gave you. I have already seen this movie. אני כבר ראיתי את הסרט הזה. יש דגש על הכבר. אין דגש על המתי. יש דגש על הכבר, אוקיי? אז already, yet, just recently, ויש לנו את for וsince, אוקיי? שזה מאז. שאני רוצה להסביר ש- I have lived here for 6 years. Or I have lived here since 2010. בחלק השני, שהתייחס ל-present perfect progressive, אני שמה דגש מיוחד על שתי מילות היחס האלה, על for וsince, כי יש להם משמעות קצת יותר עמוקה בהבנה של הפרוגרסיב. אוקיי? תזכורת. תקשו בבקשה ל-PDF לתרגיל, להתחיל למלא, להתחיל לרענן את הזיכרון, להתחיל ללמוד את הפעלים היוצאת דופן, ושיהיה לכם בהצלחה. ניפגש בשיעור הבא. ביי!